היום אנחנו נדבר על צמח צל פנטסטי. פנטסטי שהרבה אנשים אני שומע מסתדרים, לא מסתדרים איתו. בוא נתחיל עם הניצנית היפה הזאת. קודם כל, ראשית, אחת הסיבות לאם הצמח הזה לא עובד אצלכם, במידה וניסיתם להצליח איתו, זה כנראה שחנקתם אותו מעודף מים. הצמח הזה הוא צמח סוקולנטי, אפשר לראות על גבי העלים שלו, עלים משוננים מאוד מאוד יפים. תורידו עכשיו את הפריחות, זה צמח יפה בפני עצמו. באמת צמח יפהפה, אבל לא מגיב טוב בעודפי מים. ומה אנחנו רוב האנשים עושים? אנחנו מציפים את הצמחים שלנו מהעבר, נכון? אז כדי להצליח עם הניצניות, אני יכול להגיד לכם שפשוט צריך להניח להם לגדול, לא לתת להם יותר מדי תנאים של עודף מים, כי הם פשוט יירקבו ולא יהיה לנו את הדברים האלה. עכשיו, משהו נוסף שאני רוצה להגיד לכם. ניצניות יש אותן בהרבה צבעים. פה יש לי את האדום, בואו נתקדם שנייה. יש לי פה את הצהובה, בואו נראה את זה מהצד השני. סליחה שעשיתי לכם כאב ראש, תראו איזה יופי. ניצנית צהובה. יש גם בוורוד, בלבן, בכתום, בסגול, המון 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 צבעים של הניצניות, שהן פשוט יפהפיות בפני עצמן. עכשיו, זו ניצנית שפורחת כבר 25 ימים. תקשיבו טוב, 25 ימים. מה שאני דאגתי לעשות, זה לקנות אותן כשניצן הפריחה סגור, אני עושה כאילו עם האגרוף, כאילו זה סגור. אני לא קונה פרחים עם צמחים עם פרחים פתוחים, רק עם ניצנים סגורים. ואז מה שזה מבטיח לי בעצם, שאת כל היופי אני אקבל אצלי ולא במשתלה. אני קונה אותם עם ניצני פריחה סגורים, ואז זה מחזיק לי כבר 25 ימים, ובואו בינינו, לא נראה שזה הולך להיסגר או להתייבש בקרוב, לדעתי זה הולך להחזיק מעל 40 ימים. אז הנה, כבר לבד, צמח צל, כי לי במרפסת אין בכלל שמש ישירה. כלום, יש לי הרבה אור, אבל אין לי פה שמש ישירה בכלל. והצמח הזה לאורך השנים מצדיק את עצמו ומוכיח את עצמו, והוא כבר פורח לי מעל 25 ימים. ואני מניח שהוא יפרח ככה כבר מעל 40 ימים גם. אז הנה, אין הרבה צמחים, בטח בצל, שיכולים לפרוח מעל 40 ימים, בתנאים של אין הרבה השקעה בעצם, בתנאים מינימליים של השקעה ותחזוקה, כי זה צמח סוקולנטי. וזה לא רק נגמר בזה, כי הצמח הזה גם הוציא עוד גל פריחות נוסף בהמשך. מתי אני לא יודע, כי אני עדיין לא יודע להגיד את זה, אבל אני יכול להגיד אנחנו עכשיו באפריל, אז הנה גל פריחות אחד משמעותי, כלומר באביב. לדעתי יש לו עוד אחד, אני לא זוכר בדיוק מתי, אבל הוא מוציא גלים לאורך השנה. עכשיו, כשהפריחה הזאת מסתיימת, יש הרבה פריחות פה, הרבה פרחים פה, אתם רואים? חלקן עוד סגורים, חלקן עוד נפתחו, אפשר לראות פה ממש. שיש פה על גבי האשכול הזה של הפריחות, ממש על גבי הגבעול הזה, יש כמה פרחים שעדיין לא נפתחו בכלל. הרצף, פריחה פה, הוא בלתי רגיל, וזה כיף, זה חגיגה. צמח שפורח בצל הרבה מאוד זמן, אין דברים כאלה. חסכן במים, חסכן בהשקיה. אבל רציתי להגיד משהו, ועכשיו שכחתי, כשהפריחה מסתיימת, אנחנו צריכים לדאוג, ממש שכולה מתייבשת לגמרי, אנחנו ממש נגזום, נקטום את כל העמוד פריחה, את כולו עד החיבור עם הגבעול. לא נשאיר ונחתוך רק פה, ממש את כל הגבעול כדי שזה ייתן אנרגיה לגל פריחה הבא נוסף. גם כשאין פרחים, הצמח הזה הוא יפה בפני עצמו, בגלל העלים המשוננים, המיוחדים האלה, צמח סוקולנטי שיודע לעמוד לבד. אם ניקח עכשיו קבוצה של קבוצה של ניצניות בכל הצבעים, שאמרנו מקודם, צהוב, אדום, ורוד, כתום, לבן, סגול, נוכל להרכיב גינה בצל רק באמצעותם. גינה חסכנית, קלה לתחזוקה, דלה בהשקיה, עם פריחות לאורך השנה. אין דברים כאלה. ניצניות עושות את העבודה הזאת בצורה בלתי רגילה. זהו.